שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. פלופ, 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 פלופ. סוינטלי. היום אני אוכל אוזני המן לכבוד חג הפסח. חג הפורים. יש לי אוזני המן שקניתי בסופר. במילוי שוקולד. היו שלל מילויים. איזו עוגיה טעימה. אכלתי לו את הקצוות, עכשיו נהיה משולש. והוא גם היה בהתחלה משולש. אך, גיאומטריה. מספיק לאכול אחד, לא? נו, עוד אחד. עוד אחד וזו אחרון. עוד זה נמן עם שוקולד. בעצם זו עוגיה, אבל משולשת עם מילוי. טעים. איזה טעים זה. אני אשמור את הנוספים לאחר כך. שיהיה לי טעים גם אחר כך. תודה שצפיתם בסרטון אבא קריר אוכל אוזני המן. מקווה שנהניתם ותצפו בסרטונים נוספים שלי. להתראות.